הקודם בנושא הזה, הפרוטוקול לא הסתדר לי מה שהיה פה, ולכן ביקשתי את הדיסק. אני לא יודע אם לבטל אותו, אני מגיש לכם בבקשת הדיון, ואני מבקש שהוא ייכנס כמו שהוא לפרוטוקול. הרמקולים לא עובדים? מה עם הרמקול? אין להם כסף. ינפיקו מכשירי שמיעה. הצעה לסדר היום לישיבת המועצה שתתקיים ביום 23/6/15 בנושא ביטול דחיית היטל הטיול הנוכחי ושינוי חוק העזר לרעננה תיקון תשס"ב 2002. אדוני ראש העירייה, חברי מועצת העיר הנכבדים, היטל הטיול אשר אושר במועצת העיר ביום 29/4/15 מייצר מעמסה כלכלית כבדה ביותר על תושבי רעננה, ומאז נשלחו שוברי הגבייה לבתי הרעננים התושבים נסערים ובצדק רב לטעמי. נכון לכתיבת הצעה זו לסדר היום, יום שישי בצהריים האחרון, מתקדמים על העצומה הדורשת את ביטול גביית היטל הטיול הנוכחי 5,320 תושבים המייצגים בהערכה שביצעתי על סמך החתימות כ-18% עד 20% מכלל בתי האב ברעננה. מדובר על היטל בהיקף כספי גבוה מאוד, המגיע במונחים כספיים להקבלה של 3 חודשי ארנונה נוספים לבית אב וסוגר לנכס. אלה כידוע נוספים על המיסים השוטפים ונדרשים לתשלום במהלך השנה וחצי הקרובות, לקראת 2015 ו-2016. אין חולק בדבר הצורך לבצע את עבודות הטיול, ואני מברך את ראש העירייה על ההחלטה לבצע את העבודות הנדרשות גם לפיתוח שכונת נווה זמר החדשה וגם משאר חלקי העיר הוותיקה. עם זאת, בעת הזו, ביוקר המחיה בשיא, אזרחים רבים מאוד ברעננה, הגם שישלמו בפועל בגלל שהם שומרי חוק, וברורה להם המשמעות האלטרנטיבית של קנסות פיגורים וכדומה, ייפגעו בצורה קשה מאוד, חוסנם הכלכלי יורע בצורה משמעותית. אל לנו חברי המועצה, מועצת העיר, להקל ראש בקריאתם של תושבי רעננה. על אף תדמיתה של רעננה כעיר בעלת חוסן כלכלי, השונות בקרב הציבור ברעננה גבוהה ביותר. ההיטל לא מספק הקלות לנכים, לקשישים, לאוכלוסיות רבות הזקוקות לעזרה. וכן, גם מעמד הביניים, משפחות רבות שאנו פוגשים ברחובות העיר שמחים ומאושרים, עושים מאמצים כבירים לנהל שגרת חיים טובה מבחינה כלכלית, ואל לנו לזלזל במאמצי התושבים בעת בה יוקר המחיה בשיא. החוסן של רעננה יתקיים אך ורק אם נהיה חסונים יחד כולנו כחברה. אם לא נקפיד על חוסנו של החלש, אם לא נדאג לקשיש, לנתמך הרווחה, לנכים, למשפחות הצעירות ולבני מעמד הביניים, כל החוסן הזה יהיה וירטואלי. חוסננו העירוני נמדד רק בחוסנו של החלש ביותר החי בינינו. חשוב שנזכור כולנו, הרעננים שומרי חוק, לכן הם ישלמו. שלא נטעה, זו אינה הסכמה אלא ציות לחוק. רבים שאלו אותנו האם לא לשלם, האם לבטל הוראות קבע וכדומה. ואני מוסיף, אני מקבל עשרות פניות כל יום. כל יום ויום אני מקבל עשרות פניות מתושבים בעניין הזה. לכולם ענינו חד משמעית שישלמו, כי זה החוק. שלא יבטלו הוראות קבע, כיוון שברורה גם לנו כנציגי ציבור אחראים שהדבר יוביל לפגיעה באחוזי הגבייה השוטפת של הארנונה. מובן שאין אנו רוצים לפגוע בגבייה השוטפת של המיסים העירוניים. כל אלה חשובים לחוסנה של העיר ולהבטחת השירותים לתושבים, אך אין זה אומר שהרעננים מסכימים או תומכים בהיטל. השאלה היא תמיד שאלה של מידתיות. על אף הנכונות לפתור בעיות באופן פרטני לתושבים, הרי ברור לכולנו שהרוב אינם פונים. לאלה שקמים בבוקר ורצים לעבוד כדי לנהל אורח חיים תקין ולעמוד בכל התחייבויותיהם, אין את הזמן לפנות, לגשת למשרדי העירייה וכדומה. המשמעות של היעדרות ממקום העבודה קשה יותר. כך גם אצל חלק מהקשישים, הנכים ועוד. אני מבקש להזכיר כי בישיבת המועצה מיום 29/4/15 בה אושר ההיטל על ידכם, נאמר לנו כי העלות לבית אב תעמוד על 419 שקלים ועד 1,500, ואני מתקן 1,594 אחרי שמעתי אתמול את ההקלטה, לכל אחת מהשנים 2015-2016, כלומר סך הכל 838 ועד 3,188 שקלים. בפועל תושבים רבים מאוד קיבלו סכומים הגבוהים בכ-30% מהסכומים אותם אישרתם בהצביעכם על אישור היטל הטיול. הסכומים הגיעו עד ליותר מ-4,300 שקלים לבית אב. הצענו לעיריית רעננה 3 חלופות. הצענו לבטל את ההיטל ולקחת הלוואת גישור שעלותה תהיה כ-1.7 מיליון שקלים ולהחזיר אותם מעודפי נווה זמר שיבצעו בשנים הקרובות. זו עלות נמוכה בהרבה לתושבי העיר מהגבייה של 50 מיליוני שקלים. הצעה זו נדחתה. לא זו אף זו, אלא שנטען נגדי שפתאום אני בעד הלוואות. חברים יקרים, זו הלוואה שעלותה לתושבים נמוכה מהאלטרנטיבה שהוטלה עליהם, ולכן אני מצדד.
היא נועדה להקל על העומס על התושבים, הצעה זו נדחתה. הצענו לדחות את הקמת הספורטק החדש בשנתיים, ובכך לפנות 21 מיליון שקלים לעבודות התיעול, שהם 50% מהעלות שנטען שנדרשות לביצוע כרגע. דחיית הספורטק היא הגיונית במיוחד כאשר קיים ספורטק רחב ידיים מעבר לכביש ויצמן, ובזמן בו ניתנו היתרי בנייה לקצת פחות משליש מבתי השכונה החדשה. גם הצעה זו נדחתה. גם הצעת הפשרה, ואני מציין ומדגיש שהציבור לא שבע רצון ממנה כלל וכלל, אבל הצעתי אותה, לגבות את המס, אך לפרוס אותו לכלל תושבי רעננה, על פני 5 שנים במקום שנתיים, כדי להקל על התושבים, נענתה בשלילה. אשר על כן אני מבקש להעלות לסדר היום את הצעתי. 1. לבטל את גבייתו של ההיטל הנוכחי, אשר אושר במועצת העיר ביום 29 באפריל 15, ובכך להיענות לרחשי ליבו ולצרכיו של הציבור הרענני. עלינו חברי המועצה למצוא להיטל הנוכחי חלופות אחרות ולהקל על הציבור. כמו כן אני מבקש מכם עמיתיי, אדוני ראש העירייה וחברי מועצת העיר, לשנות לאלתר את חוק העזר העירוני, חוק העזר לרעננה בסוגריים תיעול תשס"ב 2002, ולהוסיף לסעיף 6 שבחוק, בחוק העזר, סעיף קטן ג', שבו ייקבע שגבייה מרבית של היטל תיעול בשנה קלנדרית תוכל להגיע עד לגובה השווה ל-75% מגובה התשלום החודשי של ארנונה שוטפת לאותו הנכס. המטרה היא אחת, לייצר תקרה לגובה שאנחנו מסוגלים להטיל על משפחה בשנה. הצעה זו להגביל את גובה התשלום השנתי המרבי ולבצע את ההקבלה הכלכלית האמורה לעיל לארנונה השוטפת לנכס, יוצאת מנקודת הנחה שכל אדם בוחר את הנכס בו הוגדר כפי יכולתו הכלכלית, צרכיו והעדפותיו. באופן זה נוכל להבטיח כי העומס הכלכלי שיוטל על התושבים יהיה סביר וניתן להתמודדות על ידי רוב הציבור ולהתקבל בהבנה מתוך התחושה שתהיה לתושבי העיר כי יש התחשבות כנה ואמיתית גם בחוסנם הכלכלי הפרטי. מודה לכם על תמיכתכם להעלות את הצעתי לסדר היום בדיון זה. יש מקום. דבריך כפי שבאים לידי ביטוי בתקופה האחרונה אינם נכונים, מוטעים ומציעים. אמרנו את זה יותר מפעם אחת. מתאים את הציבור הרענני הרואה בנבחריו כתובת לקבלת מידע מהימן אודות התנהלות העירייה. צר לנו כי אתה בוחר פעם אחר פעם להציג מצג שווא. היטל תיעול נועד לביצוע עבודות תיעול וניקוז בכל רחבי העיר. על פי חוק העזר רעננה לתיעול שפורסם בקובץ התקנות 3860, י"ג בסיוון תשל"ח, 18/6/1978, שעודכן בחוק חדש מיום כ"ב באדר א' תשס"ג, 24/2/2003, כל בעלי הנכסים בעיר משתתפים בתשלום ההיטל ללא קשר לאזור בהם מבוצעות עבודות התיעול. חוק העזר קובע כי היטל התיעול נועד לכיסוי הוצאות העירייה בביצוע עבודות התיעול בתחומה, ובכך הוא למעשה מייעד כסף צבוע לעבודות ניקוז ותיעול בלבד. כעירייה אחראית מוטלת עלינו החובה לטפל בתשתיות תת-קרקעיות, ובהתאם לכך החליטה מועצת העיר לאשר את גביית ההיטל לצורך ביצוע עבודות נרחבות ברחבי העיר. בין עבודות התיעול המבוצעות והמתוכננות לביצוע מובן ניקוז לצד שכונת רסקו, ניקוז בכביש עוקף צפוני, ניקוז ברחוב אוסטרובסקי ורחוב הרצוג, ניקוז ברחוב שוורץ בין רחוב אחוזה לששת הימים, ניקוז ברחוב הדולב, תגבור מערכת הניקוז במסגרת הרחבת רחוב ויצמן, עבודות ניקוז ברחבי העיר ותוכניות בניין עיר והתחדשות. סך הכל עלות עבודות התיעול כ-42 מיליון שקלים. שלא כפי שאתה מקפיד להציג לציבור, כספי הארנונה מיועדים עבור מתן שירותים עירוניים שוטפים לרווחת הציבור, וכספי היטל ההשבחה מיועדים לעבודות פיתוח שאינן תיעול וניקוז כגון כספי ההשבחה מיועדים לעבודות פיתוח שאינן תיעול וניקוז כגון ריבוד כבישים, תאורה, הקמת מבני ציבור ופיתוח גינות ושטחים ציבוריים. גם טענותיך על לפיהן היטל התיעול נועד לממן את ההוצאות עבור פיתוח שכונת נווה זמר משוללות כל יסוד, והרי שאין קשר בין גביית ההיטל לפיתוח השכונה. בעלי הנכסים בשכונת נווה זמר, אני לא הפרעתי לך וגם אמרת הרבה דברים שהם לא היו נכונים, אז אל תפריע. למה אתה לא שאלתי את זה? אני רוצה רק להגיד,
שטענתי משהו שלא טענתי. יש פה יושב ראש לישיבה שפעם אחת הוא יטען. יש פה יושב ראש. תפסיק לקפוץ. אתה לא יכול. יש פה יושב ראש לישיבה. אני מבקש את רשות הדיבור, אז שלא יברח. לא, אני רוצה... אני ביקשתי את רשות הדיבור. אני מבקש לדבר, אבל שלא יברח. לא, אין פה, אתה יודע, בעלי הנכסים בשכונת נווה זמר משלמים את היטל הטיול לתושבי העיר המתגוררים בחלקים אחרים שלה, וזאת מתוך עיקרון שעל בעלי הנכסים בעיר שותפים לתשלום ההיטל. מכאן שגם בעלי הנכסים בשכונת נווה זמר משתתפים בעבודות ניקוז וטיול המתבצעות ברחבי העיר שאינן בשכונה. כמו כן, כספי ההיטל של נווה זמר ממומנים מעבר לעבודות פיתוח השכונה, גם פרויקטים אחרים בכל רחבי העיר ובמוסדות החינוך. והרי מצד אחד אתה טוען כי כספי ההיטל נועדו לממן את הוצאות השכונה שהעירייה מתקשה לעמוד תזרימית, ובו בזמן אתה טוען כי בעקבות פיתוח השכונה לעירייה הכנסות רבות שיכולות לממן גם את עבודות התיעול. איך לדעתך שתי אמירות אלה עולות בקנה אחד? תקציב העירייה הוא עוגה, אותה יש לחלק על פי צרכים, והמציאות המשתנה אם יעשה שימוש בכספי השבחה בשכונת נווה זמר עבור עבודות תיעול. כיצד נממן פרויקטים אחרים הנדרשים לביצוע בשכונה וברחבי העיר כולה? הצעתך כי העירייה תיטול הלוואת גישור שתוחזר מעודפי נווה זמר הינה הצעה תמוהה ובלתי אחראית, במיוחד נוכח העובדה כי רק לפני מספר חודשים התנגדת לנטילת הלוואה לכיסוי גירעון שנוצר בשנת 2013 על ידי הנהגת העירייה דאז, אשר פעלה בדיוק באופן שבו אתה מציע לנקוט. להזכירך, עיריית רעננה נתנה בעבר הלוואות רבות, ביצעה פעולות ללא כל כיסוי תקציבי, דבר אשר הוביל אותנו למציאות קשה, ונוצר בשנה אחת בלבד גירעון של 36.7 מיליון שקלים. אתה היית ראש אגף החינוך, הגירעון הגדול ביותר היה בחינוך. אני לא יכול שאתה מודי ותקריא דבר כזה שהיא. את גרמת כראש אגף החינוך לגירעון הזה. אתה צריך לשבת עכשיו רק לדבר על מישהו. כבלתי רגישה, לא, אבל לא אתה יכול שאתה תגיד, אמרה לגירעון, ועכשיו מדבר על על אף שעל פי החוק ניתן לגבות מלוא היטל, החליטה הנהלת העירייה לגבות רק 15% ממנו, תוך שימת לב להיקף עבודות הטיול המתוכננות להתבצע ברחבי העיר, ואף יותר מכך, החליטה הנהלת העיר מתוך רצון להתחשב לפרוס את תשלום ההיטל על 8 תשלומים, 4 בשנת 2015 ו4 ב-2016. לא. מעבר לכך, העירייה מאפשרת לכל תושב שחפץ בכך פריסת תשלומים רחבה יותר ללא ריבית כלל. זאת ועוד, העירייה תמצא פתרון לכל תושב ותושבת אשר להם קושי ממשי מוכח ומוכר לעמוד בתשלומים. ההצעה שברצונך להעלות על סדר היום של המועצה אינן עולות בקנה אחד עם ניהול תקין של עירייה. על העירייה להתנהל בצורה אחראית ועל פי תוכנית עבודה מוגדרת. ביטול גביית היטל הטיול הנוכחי שאושר בישיבת המועצה הקודמת משמעו הזנחת התשתיות התת-קרקעיות של העיר, או לחילופין, שימוש לא מושכל בכספי התושבים, אשר משמעותו פגיעה אנושה באיכות החיים בעיר. רק לפני שבועות ספורים התעצם עוד יותר הצורך בביצוע העבודות, כאשר קרס קטע כביש ברחוב חולדה. אירוע שלמזלנו לא גרם לתאונת דרכים, כתוצאה מתעלת ניקוז שלא תוחזקה כראוי לאורך השנים והתפוררה. סעיף 6 לחוק העזר קובע שהעירייה רשאית לקבוע שההיטל יוטל לשיעורין בהתאם להיקף עבודות התיעול המתוכננות, וכל שינוי בסעיף זה יכבול את ידיה של העירייה ואת עבודות הפיתוח שידרשו בכל עת כפי שנדרש בעת הזו. כל הצעותיך כולן, ובייחוד בעת הזאת, משמעותן גרימת נזק אמיתי לעיר, לעירייה ולתושבים. איך חולק על כך שגביית כספים מהציבור, מכל סוג שהוא, מיסים או היטלים, אינו מהלך פופולרי. אולם יחד עם זאת חשוב לי להבהיר כי ההחלטה גביית ההיטל לוותה בתהליך ארוך, בו נבחן הנושא באופן מעמיק, אשר הוצג בסופו של דבר למועצת העיר ואושר על ידה ברוב גדול. הנהלת העיר בחרה לנהוג באחריות המתבקשת בכדי לטפל בתשתיות העירוניות, לממש את שליחותם, להוביל את הציבור ולא להיות מובלים, על אף שידעו כי גביית היטל הטיול עשויה להביא עליהם ביקורת, מקור לניגוח
לאלו המבקשים להרוויח לעצמם הון פוליטי על גבו של הציבור. למה אתה ישר העירייה תמשיך לפעול לטובת הציבור כולו, גם כאשר נדרשים אומץ, מנהיגות וקבלת החלטות מורכבות. להסיר את הצעתך מסדר-היום. אני רוצה להגיד כמה דברים, לא, אנחנו מציעים להסיר את ההצעה מסדר-היום, מי שבעד הסרת ההצעה. בושה וחרפה כל מי שמצביע עכשיו. בושה וחרפה כל מי שמרים ידו. איך היד לא פרולית ויינטראוב שאמרה שהיא איך היד לא רועדת? מישהו שאל. אני רוצה להגיד, סביב השולחן הזה, כרגע יושבים אנשים שבקדנציה הקודמת הפכו עולמות, צעקו בכל מקום, בכל פינה בתקשורת, על העוול שעושים לציבור שבעידן של חופרי ניסו לעלות מיסים. אותם אנשים פה עכשיו לוקחים באופן אוטומטי, הם מתקינים גם ראש אני רואה, באופן אוטומטי, ומצביעים על פי אינטרסים פוליטיים נטו. אל תאשים אותנו באינטרסים פוליטיים. האנשים שיושבים כאן, וכל אחד אני לא אקרוא בשמו, יודע טוב מאוד, אפשר לעשות בגוגל את השמות, או לעשות את הדברים שלה, ולקבל כל אחד מי הוא ומה הוא. עכשיו אני רוצה להגיד יותר מזה. השיטה הזאת של הכניסה לכיס הציבורי באופן אוטומטי, די איתה. מעבר לעניין הזה, העובדה הזאת שמנצלים את הוראת הקבע באופן ציני ביותר על חשבון הארנונה. כפיים לכולם, כפיים! בישיבה הקודמת, יצאתי כאן, אף אחד כל כך לא התייחס לדברים האלה, אמרתי את הדברים האלה. לא מסתיר. כשצלצלתי לאנשים, אנשים אמרו לי, מה, אז עזוב, 300 שקל בשמונה תשלומים, או 200 שקל בשמונה תשלומים. אף אחד לא הבין במה ששלחתם, שאתם שולחים לו עוד 3 ארנונות. וזה, אדוני, בדיוק הבעיה, שכאשר אנשים יושבים מלמעלה, ויש פה חלק מהאנשים שהחליטו שמרוויחים מעל 40,000 שקל בחודש, ומקבלים החלטות על עצם העובדה הזאת שיש פה ברעננה אנשים שחיים מהיד לפה. לקחו את התקציב של עיר השירה, של הרצליה פיתוח ושל סביון. אנחנו לא שונים מעפולה, לא שונים מנתניה, לא שונים מעיר אחרת. גם לי קשה. ואני בסך הכל בן אדם שחי מעל האנשים האחרים. אתם התעלמתם מהאנשים האלה, אדוני. ואתם חייבים היום אתה חייב לרדת למטה אל העם. היית פעם קודמת בעממי, משהו קורה בתוך המערכת הזאת, ואתה חייב לשנות את זה, להתחשב ולהסתכל בעיניים של האנשים שהגיעו לכאן. שהגיעו לכאן עם האנשים שכואבים את התושבים עם התגבת. תבטלו הוראת קבע, גם אני ביטלתי הוראת קבע. תבטלו. אני רוצה להגיד לכם, להטיל היטב זה לא דבר קל. אפשר לעשות את זה בקלות. ככה זה היה, אדוני, נכנסנו לפה, הצבעת 3 דקות. לפעמים בחיים הציבוריים צריך להפעיל אומץ. וצריך לעשות לפעמים דברים שהם לא פופולריים. נכון. ולכן אני העיקר שאתה פופולרי. למשימה. מי אמר? מנשק מוטר. מגירעון של 36 מיליון שקל. יודע לנשק. אבל לא אנחנו עשינו את זה. מצד שמאל יושבת, מי שהייתה ראש אגף החינוך הזה. יודע לנשק, יודע. מיליון שקל בתקציב פיתוח, ועומס מלוות של למעלה מ-200 מיליון שקל שיהיה להכריע את העירייה הזאת. גם כשאתה עזבת זה מה שהיה. ולכן, אל תשכח את הדברים היום. זה מה שהשארת לבוא. נתתי לך מחוץ לסדר היום להגיד את הדברים ולכן לפעמים הדברים לא פופולריים, אבל כדי שהעיר הזאת תמשיך להיות מה שהעיר הזאת, ויש לי חלק גדול מאוד במה שהעיר הזאת היום, אני נאלצנו להטיל את ההיטל הזה, הצבענו עליו, אני מודה לכם, תסלחו לי שאני צריך לעזור. תמיד אתה בורח! תמיד אתה בורח!
אם תעזוב, תעזוב לתמיד. קראת את השלט הצהוב שם? תקרא אותו. אתה עוזב רק היום או בכלל? ככה זה תמיד, לא שזה שונה. תמיד יש מחויבות, תמיד הולך... הבעיה שהוא עוזב רק להיום, לא... שתבינו ככה, מתנהלת ישיבת מועצה. לא, כל יושבי השולחן הזה, קדנציה האחרונה שלכם. תהיו בריאים. קדנציה האחרונה שלכם. חוץ מהאופוזיציה. אפשר להגיד כמה מילים ברשותך כדי למצות את הדברים? אתם חייבים, אני מבקש, לפני שנה הסתובבתם ברחוב, דיברתם והקשבתם לתושבים. אני מבקש שתקשיבו 2 דקות לאנשים שבויים, חסרי אינטרס, שמבקשים להגיד את הסיפור. מי זה אדוני? אתה ביקשת את קולי ונתתי לכם. אני מבקש רק שתקשיבו. מה שאתם רוצים לעשות זה בסדר, אבל לא יכול להיות שכל 10 שנים ייקחו פה אגרת טיול ואחר אתם תיקחו אגרת שבילי אופניים ואחרי זה אגרת אצטדיון אם אנשים פה ישתתפו. לא יכול להיות כל קורה מבטלים בקשה לדיון. רק לדיון, זה לא חכם, אל אתה דואג. לא פה. יש לו איזה משם. שום דבר לא עושים, יש לו זכות. יש לו זכות לדבר. הישיבה יותר מדי ארוכה, מה קרה? הוא משלם מסים, יש לו זכות לדבר. של האנשים להוציא את הקצה, זה אנשים שבאו והטריחו את עצמם. זה המקום. לא בדלתיים סגורות. ההצגה יכולה להימשך. ככה מתנהל את ישיבות המועצה. אני עכשיו עם הציבור. אני עם הציבור. לא,